צביקה פה עם סרטון הטסה של ה-X100 של חברת XK, רחפן שיודע לעשות ולטוס 3D, רחפן אקרובטי, רחפן אפשר להגיד בין מייקרו למיני, בגודל של הכף יד שלי, שאני בזמן האחרון יש לי וידוי, אני מטיס די רק אותו, אני פשוט נהנה מהאפשרות לטיס 3D ואנחנו נראה לכם בקצרה מה זה אומר, אבל בגדול זה אומר שהרחפן יכול לטוס באמת בכל צורה שרק נרצה, גם אם זה להתרסק, כי הוא כמובן יכול לנוע באופן חופשי וצריך להיות מאוד זהיר באמת עם הסטיקים. אז בואו נמריא רגע, כי זה המטרה של הסרטון הזה רגע, להראות לכם איך הרחפן הזה יודע לטוס בשדות של הוד השרון. אני אשים אותו במקום, גם היום שכחתי להביא את המשטח שלנו, אבל אני אשים אותו במקום יחסית לא בעייתי. אני מאוד ממליץ באזורים כאלו להטיס שהרחפן, המנועים של הרחפן לא נמצאים על לכלוך, כמו שאתם רואים פה, או על דברים שיכולים להפריע למנוע. אז למעשה, כמו שאתם רואים ברחפנים של XK בכלל, בדרך כלל אין תהליך קיול. אתם מפעילים את השלט וישר הוא עובד, זה משהו באמת מדהים. ובואו נמריא ונתחיל להטיס את הדבר הזה. אז יש לנו את ה-X100 שהוא באוויר עכשיו. אני חייב להגיד דבר אחד על הרחפן, היציבות שלו היא פנומנלית. בהתחשב בזה שזה רחפן קטנצ'יק, היכולת תעופה של הרחפן הזה, הדיוק שלו, פשוט כיף להטיס אותו בכל צורה שהיא. אני נהנה באמת מכל רגע עם הרחפן הזה. יש לו שני מצבי תעופה מבחינת מהירויות, שזה היי ולואו. אני אראה לכם בדיוק את ההבדל ביניהם. כרגע הרחפן באמת פונה אלינו עם האחורה שלו, ועל ידי לחיצה על הסטיק אנחנו עוברים למצב שלפי דעתי כרגע אנחנו לואו, ועכשיו עברנו להיי, זאת אומרת התחלנו בהיי ועברנו ללואו, אז יכול להיות שהוא פשוט זוכר את זה מהטסה הקודמת שלי. אני בדרך כלל מטיס אותו בהיי, שיטה שהיא יותר גם מאתגרת וגם כמו שאתם רואים הרחפן מאוד ספורטיבי, אז נחמד לטיס אותו בצורה הזו. הדבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, מעבר לתעופה של הרחפן המדהים הזה, זה את הנושא של ה-3D. אז אמרנו שאת הסטיק השמאלי בעצם אנחנו מעבירים מ-high ו-low, עכשיו אנחנו למעשה ב-low, אתם יכולים לראות שהתנועות הרבה יותר עדינות. ואם אנחנו נלחץ עכשיו על הסטיק הימני, תיזהרו לא לעשות את זה, אלא אם כן אתם באמת למדתם בסימולטור איך להטיס בצורה הזו, אנחנו עוברים למצב 3D, אז שימו לב, אני אעבור עכשיו ברגע שהזבוב שם יפסיק לתקוף את הרחפן שלנו, אז בואו נעבור ל-3D. עכשיו אנחנו ב-3D, ואתם יכולים לראות שהרחפן הוא לא מוגבל בתנועות, אוקיי? ואתם צריכים לדעת להתאמן על זה, אבל בגדול בצורה הזו אנחנו יכולים להטיס אותו גם במהירויות שלא היו פתוחות לנו במצב היי, כי לרחפן בעצם אין מגבלות של זווית הפנייה שלו, וזה הרבה יותר קשה למתחילים לדעת להטיס בצורה הזו, אבל ברגע שאתם יודעים להטיס בצורה הזו, אתם יכולים לעשות לופים, סיבובים במקום וכולי. לצערי אני לא הגעתי לרמת הטיסה שמאפשרת את זה, אבל כן הצלחתי, כמו שאתם רואים, גם ב-3D להטיס את הרחפן הזה, וגם להגיע למהירויות, כמו שאתם רואים עכשיו, שהן לא זמינות לנו במצב ההיי, רק בגלל שזה 3D. אז אנחנו עדיין ב-3D, אני אביא אותו אלינו. הרבה יותר קל כמובן להטיס במצב הזה שאתם עם האחורה של הרחפן אליכם, כי אז למעשה כל הפניות הם אחד לאחד מה שאתם עושים עם הסטיק, אבל כמו שאתם רואים, גם הטווח של הרחפן הזה הוא בהחלט מרשים. אני מאוד מרוצה מנושא הטווח, אני פחות מרוצה מנושא זמן הסוללה, ולכן אני כן ממליץ לכולם לקנות כמה שיותר סוללות. אתם הולכים להתאהב ברחפן הזה, תביאו אותו לפחות עם 4-5 סוללות. זה אחד הרחפנים, זה הרחפן הקטן המושלם בעיניי, וברגע שיש לכם את הסוללות שאתם צריכים כדי להטיס אותו, אתם למעשה יכולים באמת ליהנות מהטסת 3D, טסת תלת-ממדית, מהטסה מאתגרת ספורטיבית, כמו שראיתם במצב 2, בואו נבטל את ה-3D. עכשיו אנחנו יכולים לטוס חופשי, כמו שאתם רואים עם הסטיק, ואני לא דואג. אם הייתי עושה את זה לפני שנייה במצב 3D, הייתם רואים עכשיו את הרחפן מתהפך על הרצפה. אבל בגדול, הטסה שלו היא באמת באמת ברמה גבוהה. זה היה במצב לואו, אני לוחץ על הסטיק השמאלי, ועכשיו אנחנו במצב היי, אתם יכולים לראות את הפנייה הרבה יותר אגרסיבי, אבל הרבה יותר כיף ומענה להטיס מן הסתם במצב הזה. בוא ננסה לברוח, ולפי המהירות אנחנו נראה אם אנחנו נצליח לברוח מהזבוב הזה שתוקף אותנו, מהדבורה שתוקפת אותנו שם. הנה, נראה לי שאיבדנו את הדבורה, אפילו הדבורה לא מצליחה לתפוס את ה-X100 שלנו. אחד הדברים שאתם תראו בסרטון הזה זה גם את זמן הסוללה
שלצערי הוא החיסרון הגדול ביותר של הרחפן הזה, בגלל שהוא מגיע עם סוללה קטנה, ולפי דעתי אנחנו כבר שם, כן. זהו. זו הייתה הטסה של ה-X100. כמו שאמרתי, תביאו אותו עם הרבה סוללות, אתם לא תצטערו על זה, זה למד אתכם לעוף באופן תלת-ממדי, ומאוד מרוצה מהרחפן הזה של חברת XK. יש בו דברים חדשניים כמו קיול, שהוא מאוד פשוט לשלט. מאוד לא ממליץ להטיס אותו על חול כמו שאתם רואים פה, כי הצליעו כבר המנועים, אפשר לראות עליהם לכלוך, אז אנחנו נצטרך להוריד את זה עם ספרי לחץ אוויר, אבל בסופו של דבר, אחלה רחפן, באמת אחד הרחפנים הטובים שיש לי, לא הולך לוותר עליו בזמן הקרוב, תדאגו שהוא יהיה גם אצלכם. אז אני מקווה שנהנתם מהסקירה הזו, ואני הייתי צביקה, ויאללה ביי.